אתם במהדורה החדשה שלנו, ערוץ הספורט של AD. התוכנית שהולכת לספר לכם את כל הספורט הישראלי בחו"ל, בכל העולם. ואנחנו כאן באולפן שלנו, שהוא החדר שלי, ואנחנו הולכים לספר לכם ה-NBA והיום גם נבחרת ישראל על מה שקרה אתמול בקצרה, בקיצור של מי שלא ראה. בואו נתחיל. אז כן חברים, אנחנו רוצים לדבר היום על דני אבדיה, האחד והיחיד, הכי טוב בעולם, נדי, הישראלי. הוא קנה הכי הרבה קליעות בתור קלה ישראלי ב-NBA. הוא שבר שיאים ומאוד מאוד לדעתי מגיע לו גם שנה הבאה לשחק ב-NBA. אנחנו רוצים שכבר המהלך של הישראלים יחזור ל-NBA כמו שהיה פעם. אנחנו בטוחים שזה יקרה, ואני יודע שזה יקרה, כי כבר חתמו כמה ישראלים ב-NBA לשנת 2025-2026, ואנחנו נקווה שיהיה טוב. עכשיו אני מעביר אותי לעתיד, למה שקרה אתמול במשחק ישראל מול אסטוניה. תודה רבה. שלום לכם, אתם היום במהדורת ספורט ערוץ AD. היום אנחנו הולכים לדבר על המשחק שקרה אתמול. נבחרת ישראל נגד אסטוניה 3-1. נבחרת ישראל במקום השני בבית שלה ועולה למוקדמות, ועדיין אנחנו במוקדמות המונדיאל, ואני אומר לכם, דניאל פרץ, תיזהר מאוד. אחרי המשחק אתמול אתה לא שיחקת הכי טוב. אחרי שהצילו אותך עם הגול שעשו לכם ממש ככה עם ההנגחה, זה קצת מביך האמת. אם הייתי אתה, הייתי קצת מובך. בתור שוער של ביירן מינכן מאוד התבאסתי ממך, בתור אוהד. עכשיו, המשחק היה מאוד טוב, ואנחנו מקווים נעלה למונדיאל, אבל הסיכוי מאוד אפסי. נבחרת ישראל הייתה מאוד מעולה, ואני מקווה שהיה יותר טוב. השוער שלי שיחק מצוין, ואני חייב להגיד, השחקנים פחות. עם כמה שעשינו להם פאולים וכמה שהם עשו לנו פאולים, אני רוצה להגיד שהמשחק היה סביר ביותר. אני לא הבנתי מה הקטע שאף פעם אנחנו לא מופיעים בישראל. אנחנו נבחרת ישראל, לא? עד כאן בחדשות הספורט. תודה רבה.